פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויחי, שנת תשע"ה, הפרשה המסיימת בסייעתא דשמיא, את חומש בראשית, אומרת התורה, ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה. כותב על הטורים כאן במקום, ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה, חייו הטובים של יעקב אבינו היו שבע עשרה שנה. היו בסך הכל שלושים וארבע שנים. 17 שנה מהרגע, 17 שנה מהרגע שבו נולד יוסף עד הרגע שבו יוסף עזב את בית אביו, 17 שנה ועוד 17 שנה נוספים מהרגע שיעקבינו הגיע למצרים עד הרגע שבו הוא נפטר. 17 ועוד 17, עשר, סך שנים כמניין השנים של ויחי, 34 שנים היו שניו הטוב, הטובות, השנים הטובות של יעקב אבינו. המדרש, גם במדרש הגדול וגם במדרש לקח טוב, אומרים חז"ל, מה פירוש הדבר ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה, וכי לא היו אלא שבע עשרה שנה בלבד? מה זה ויחי יעקב שבע עשרה שנה? אלא, אומר המדרש, שהיו בשובע ובטובה ובשלום. כביכול, אלו הם שראה בהם חיים. השבע עשרה שנה האחרונים, אלה היו השנים הטובות של יעקב אבינו. אבל אומר המדרש, למעלה מה הוא אומר, מה היה השנים שלפני זה? ימי שני מגורי שלושים או מעט שנה, מעט ורעים. יוצא המאה ושלושים שנה, אלה היו שנים קשים, שנים קשות של יעקב אבינו. ועליו אב הוא אומר, והיה ראשיתך מצער ואחיתך יסגה מאוד. על השנים האלה... שנשאר ליעקב לי, אינו שבע עשרה שנה, אלא היה אחריתך יישגה מאוד. אלה הדברים שאומר המדרש, מדרש הגדול. במדרש לקח טוב, הוא מביא את הפסוק בקהלת. אומר לנו שלמה המלך, טוב, מלוא כף נחת ממלוא חופניים עמל ורעות רוח. טוב היה לאבינו יעקב, אלו שבע עשרה שנה במצרים. השנים האלה שיעקב היה במצרים, אלה היו השנים הטובות. של יעקב אבינו, שנאמר, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, שחיה אותם בנחת, אומר המדרש, והשבטים סביבותיו, כל 12 השבטים היו סביבו, ובני בניו פרים ורבים, ועיניו רואות וליבו שמח, אין שטן ואין פה גרה, ויוסף בנו מלך על כל הארץ, ומביא ונותן לתוך פיו, שנאמר, ויחקל יוסף את אביו ואת אחיו, ואת כל בית אביו, לחם לפי עטף. השנים האלה אומר המדרש, הכל היה לו בטובה, השבטים סביבו, פרים ורבים, יוסף מפרנס את אבא שלו, ועליהם נאמר טוב, מלוא כף נחת, היה לו בסך הכל כף נחת השבע עשרה שנה, ממלוא חופניים, עמל ורעות רוח כל המאה השלושים שנה. אומר המדרש, ממאה ושלושים שנה שלא היו אלא כולם בעמל וברעות רוח. בא הזוהר הקדוש בפרשת השבוע, ואומר הזוהר, כל אותם השנים שחי יעקב בארץ מצרים היו עיקר חייו. ובאותם השנים חי יעקב אבינו בלא צער ובלא יצר הרע מעין עולם הבא. השנים האלה חי יעקב אבינו מעין עולם הבא בלי יצר הרע ובלי צער. בא המהר"ל ואומר המהר"ל יסוד נפלא ביותר, אבל כדי להבין את המהר"ל צריכים להקדים הקדמה. המהר"ל אומר, חז"ל מביאים פסוק בספר איוב נאמר באיוב, לא שלפתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. דורשים חז"ל על זה בשני מקומות, שתי דרשות שונות. דרשה אחת, לא שלפתי מבבל ולא שקטתי ממדי ולא נחתי ויבוא, מיוון ויבוא רוגז מאדום. אז רבותינו דורשים את הפסוק הזה על ארבעת הגלויות. זה דרשה אחת של חז"ל. דרשה שנייה של חז"ל, לא שלפתי מעשיו, ולא שקטתי מלבן, ולא נחתי מדינה, וירוב רוגש זה יוסף. חז"ל לוקחים את הפסוק הראשוני הזה כנגד ארבעת הגלויות, ואת החלק השני דורשים חז"ל לארבע צרות שעברו על יעקב אבינו. אומר המהר"ל, את החזון הראשון של הגלויות ראה אברהם אבינו בברית בין הבתרים, אבל מי שסבל את הגלויות על הכתפיים שלו היה יעקב אבינו. עד מתי? 130 שנה. זה מה שהוא אמר מעט ורעים, אומר המהר"ל מכוון כנגד ארבעת הגלויות. ממשיך המהר"ל ואומר, אבל בסוף ימיו, כאשר הגיע יעקב אבינו לביתו של יוסף, היה נח מכל צרותיו. זה מה שהוא אמר, קל שכאי משלו, אמר לעולמו די, יאמר לצרותי די, כך אמר יעקב אבינו. בסוף ימיו, כאשר בא ליוסף, הגיע לסיום תקופת הצרות, היה זה, אומר המהר"ל, מקביל לסוף הגלויות, לתקופת ימות המשיח, שבהם חי יעקב אבינו חיים רוחניים מעין עולם הבא ומעין הימים שהיה בימות המשיח, שיהיו חיים נצחיים וכולם רוחניים. אם ככה, כל ארבעת הגלויות מאופיינות אצל יעקב אבינו, וגם הגאולה בביאת המשיח, אומר המהר"ל, גם היא מאופיינת אצל יעקב אבינו, וזה השבע עשרה שנה של ויחי יעקב בארץ מצרים, שבע עשרה שנה, דוגמת ימות המשיח, דוגמת עולם הבא, כמו שאומר לנו הזוהר הקדוש בפרשת השבוע. עם אלה הדברים הייתי רוצה להגיע בפרשה הזאת לימות המשיח. הייתי רוצה להביא את הרעיון של השיעור היום לימות המשיח, אבל עד שנגיע לימות המשיח בשיעור הזה, צריך לחכות איזה שעה אחת, ואנחנו בעזרת השם נסגור את כל הקצוות ונבין כיצד מאחורי מה שנעשה כאן בפרשה שלנו, מסתתרים ענייני משיח צדקנו, והדברים מכוונים בעיקר לקראת היום הבא עלינו לטובה, יום עשרה בטבת. שנבין מה עומד להיות מחר, מה אירע בעבר ביום הזה, ואם נדע מה אירע ביום הזה, נבין כיצד הפרשה הזאת טומנת בחובה את ההכנות לקראת משיח צדקנו. אז בואו נלמד דבר דבור על אופניו, עד שנגיע אל עיקר המטרה. אם כן, אפילו שעה וחצי אתה אומר. טוב, בעזרת השם. אם ככה, בואו נראה לאט לאט איך אנחנו מחברים את זה לענייני המשיח, וכפי שאומרים פה... הלומדים שבעזרת השם שבזכות השיעור הזה באמת נזכה שבסיום השיעור נראה אותו מגיע. אז בואו נראה בעזרת השם לאט לאט דבר דבור על אופניו. יעקב אבינו, לפני שהוא מסתלק מן העולם, הוא קורא לילדים שלו ואומר להם, אני נאסף אל עמי, קיברו אותי אל אבותיי אל המערה אשר בשדה עפרון נחיתי. הוא מבקש לקבור אותו במערת המכפלה, שמה קברו את אברהם ואת שרה אשתו. שם קברו את יצחק ואת רבקה אשתו, ושם קברתי את לאה. אברהם אבינו, יעקב אבינו מסרטט מי קבור שם, ומלוא אומר, נשאר מקום פנוי, ואני מבקש שתקברו אותי ליד אבא שלי. ויכל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו. יעקב אבינו מסיים לצוות, ונאסף מן העולם הזה. אומרת התורה, וימלאו לו לא ארבעים יום, כי כן ימלאו ימי החנותים, ויבכו אותו מצרים שבעים יום. אומר רש"י, 40 לחניתה ו-30 לבכי, ביחד היה 70 יום, יחד עם החניתה. אומרים חז"ל, מה פתאום זה לקח 70 יום? יש דעה בחז"ל במדרש, כנגד 70 נפש שבאו למצרים, וכל אחד הספיד אותו יום אחד. הגיעו 70 נפשות, הגיעו למצרים, במשך 70 יום, כל אחד מה-70 נפש הספיד את יעקב אבינו. לכן זה לקח 70, 70 יום. דעה נוספת אומרים, ויבכו אותו שבעים יום, כנגד שבעים אומות. דעה נוספת. במדרש כתוב, בשעה שהנשיאים הביאו את הקורבנות שלהם, כתוב, מזרק אחד כסף, שבעים שקל בשקל הקודש, אומרים חז"ל, כנגד שבעים הימים שביכו את יעקב החסיד, שנאמר, ויבכו אותו מצרים שבעים יום. שואלים חז"ל, מה זכו המצרים לשכר על זה שבכו על יעקב בנו שבעים יום? אומר צרור עמו, פרעה זכה לשכר בפני עצמו, המצרים זכו לשכר בפני עצמם. פרעה למה זכה? אומר צרור עמור. בשעה שפרעה גמר את התהליך שלו להיות מלך במצרים, אומרים חז"ל, פרעה התמנה למלך בנינווה, כך כתוב בחז"ל. אם הוא נהיה מלך בנינווה, זה האומה היחידה שהקדוש ברוך הוא שלח להם נביא מישראל, לעורר אותם לתשובה. מגיע לשם יונה ואומר להם, בעוד ארבעים יום נינווה נהפחד, כך כתוב שם. אומר בעל הצרור עמור. בשביל 40 יום, שנתעסקו המצרים בחניתתו של יעקב, נתן אורכה לנינווה 40 יום. לכן אני יכול להגיד, רבותיי, בתוך שבעה ימים אני הופך את המקום. נתן להם אורכה של 40 יום. למה? בגלל שהם התעסקו עם יעקב אבינו בחניתתו 40 יום, זה מה ששולם להם. לפי שמלאך נינווה באותה שעה מלאך בפרעה, לכן ניתן לה 40 יום. שואל הירושלמי, ומה זכו על זה שבכו אותו 70 יום? רבי יבא הוא אמר, כל אותם 70 יום, בין איגרות ראשונות לשניות. הם זכו לכך שההבדל בין האיגרות הראשונות לאיגרות השניות היה שבעים יום. למה הכוונה? אומר בעל הצרור עמור, אמר רבי אבהו, אותו דבר גם הופיע במדרש רבה כאן, פרשה ק. אומר בעל הצרור עמור, אמר רבי אבהו, אתה מוצא בין איגרות ראשונות לשניות 70 יום. למה? שהאיגרות ששלח מרדכי היו בי"ג, האיגרות ששלח המן היו בי"ג בחודש ניסן. שנאמר ויכרעו סופרי המלך בחודש הראשון בשלושה עשר בו והאיגרות ששלח מרדכי נכתבו בכ"ג סיוון שנאמר ויכרעו סופרי המלך בחודש השלישי וחודש סיוון בשלושה ועשרים יום בו. כמה הפער בין י"ג ניסן לבין כ"ג סיוון אומר המדרש שבעים יום. עם ישראל היה בלחץ, עם ישראל היה בפחד נורא שהולכים להשמיד אותם, להרוג ולאבד את כל עם ישראל מה פתאום קיבלו הגויים שליטה על עם ישראל במשך 70 יום? אומר הירושלמי, בגלל סיבה אחת, בגלל שהמצרים ביכו את עם ישראל במשך 70 יום, ויוז'ה ביכו אותם 70 יום, לכן הם קיבלו שליטה על ישראל במשך 70 יום. כך אומר המדורש. טוב. ביכו את יעקב. ביכו את יעקב, לכן הם קיבלו שליטה. אני לא יודע להגיד לך מה הקשר שיש בין בכי של המצרים לבין המן ואחשוורוס, זה לא בדיוק מאותו זן, זה מהמאליקים. מה שייך, אבל זה מה שכתוב כאן, היות והמצרים ביכו אותו 70 יום, לכן הם קיבלו אחיזה על עם ישראל במשך 70 יום. לאחר הפטירה, לאחר שיעקב נאסף אל עמיו, שולח יוסף הצדיק לפרעה ואומר לו כך, אבי השביעני לאמור, הנה אנוכי מת בקברי אשר קריתי לי בארץ כנען, שמה תגברני, ואתה מבקש יוסף הצדיק, אלנה ואגברה את אבי ואשובה. אני מבקש לאפשר לי לקבור את אבא שלי. בארץ ישראל ולחזור בחזרה למצרים. מה זה בקברי אשר קריתי לי? מביא רש"י שלושה פירושים. פירוש ראשון אומר רש"י, קריתי מלשון חפירה, כמו שנאמר, כי יכרה ישבור. פירוש שני אומר רש"י, מלשון קניה, שכן בחקי הים היו קוראים למכירה קירה, ומדרשו שלקח יעקב אבינו את כל הרכוש שלו, ועשאו כמין קרי, עשה מזה ערימה. ואמר לי, יישא בבקשה, קח את כל זה בעבור חלקך במערת המכפלה. ככה מסביר רש"י שלושה פירושים, מה זה בקברי אשר קריתי לי. מקור הדברים, בתנחומה. בתנחומה בשתי מקומות. תנחומה אחד מופיע בפרשת השבוע, ותנחומה אחד מופיע בתנחומה ישן בפרשת וישלח. אומר התנחומה, קרא יע... יעקב לבנו, ואמר לי יוסף, ושכבתי עם אבותיי. אמר לי, באיזה מקום? אמר לו, בקברי אשר קריתי לי. וכי יעקב חופר קברים, מה זה קריתי לי? מה הוא חפר לעצמו קבר? שואל המדרש. אלא ללמדך, כשמת יצחק, אמר יעקב, אפשר שרק קבר רשע זה בקברי צדיקים? יכול להיות שעשיו יקבר כאן במקום הזה? מה עשה? הביא כל כספו וזהבו, ועשה מהם קרי. הביא את כל הכסף שלו, ועשה מזה ערימה. אמר לעשיו, מה אתה מבקש? הקרי הזה או הקבר הזה? מה אתה רוצה, את הקבר או את הערימה של הכסף? נטל עשיו את הערימה של הכסף, ויעקב נטל את אותה מערה. אדם אלה, זה היה צורת החלוקה, שמילא יעקב לקח את מערת המכפלה, והוא לקח את הערימה של הכסף. בא תנחום הישן, וכותב דבר שהוא פלא מופלא, לא רק את הכסף והזהב שהיה ליעקב אבינו, הוא שילם עבור מערת המכפלה. אומר המדרש, ברגע שבא יעקב אבינו מהארם נהריים, והביא אותו את כל מה שעמל יעקב אבינו, שש שנים בצונחה, וחז"ל אומרים שהיה ליעקבינו 60 ריבו עדרים, ויש אומרים 120 ריבו עדרים, את הכל הוא מכר ונתן את כל הכסף בערימה. חוץ מאותם 60 ריבו של עדרים, של בהמות שהיה לו, או 120 ריבו, על פי הדעה השנייה, היה לו גם 60 ריבו כלבים, או 120 ריבו כלבים. לא יודע להגיד לכם כמה עולה כלב, ולא יודע להגיד לכם כמה עולה שא, אבל תיקחו כמויות אדירות של כבשים, הלך יעקב הנה, והכל מחר, אומר המדרש, ועשה מזה ערימה של זהב, ואמר לעשיו, יש לך חלק במערת המכפלה, מה אתה רוצה בשביל זה? אתה רוצה להיקבר שמה, או אתה רוצה את ערימת הכסף? התחיל עשיו ואומר, מה אני צריך את המערה הזאת? זהב אני צריך. לקח את כל הכסף. יוצא שיעקב הנה שילם, כל מה שהוא הרוויח באותם שש שנים, שהוא עבד בצונו בבית לבן, הכל הוא שילם עבור חלקו של עשיו במערת המכפלה. הייתכן שהוא שילם כל כך הרבה כסף על דבר כזה? אומר המדרש, בוא אני אביא לך ראייה. למה? אמר רב הונא הכהן בן רבי אבין, מנן אנחנו יודעים שמה שהביא מחוץ לארץ נטע לא עשיו, שכן נאמר, אבי השביעני לאמור הנה אנכי מת, בקברי אשר קריתי לי. אמר רב הונא הכהן בן רבי אבין, שביקש יעקב לבוא לארץ ישראל, מה כתיב, וינהג את כל מקנהו. וכשביקש לרד למצרים הכתיב, ויקחו את כל מקיה, מקניהם ואת רכושם אשר רכשו בארץ כנען. שואל המדרש, ומה שהביא מארם נהרימה חנו, מה זה מארץ כנען? בארם נהרימה הוא גם עשה רכוש רב, מה עם זה? אלא, אומר אבהונה הכהן, מכאן אתה למד, שמחרם, ונתנה לעשיו, ותאמר שחסר דבר, תאמר שהיה חסר לו משהו, לא היה חסר לו, שנאמר ויבוא יעקב שלם. אף על פי שהוא נתן את כל הכסף הזה לרכישת מערת המכפלה, למעשה לא חסר לו כלום, הקדוש ברוך הוא החזיר לו את הכל. בא פרקי דרב אליעזר בפרק ל"ח ואומר, המכירה הזאת נעשתה בשעת פטירתו של יצחק אבינו מהעולם. יצחק אבינו נפטר מהעולם, אומר הפרקי פרקי דרב אליעזר. נאספו בניו, יצחק היה אדם עשיר, ועזרא וימצא בשנה ההיא מאה שערים, גם יצחק היה אדם עשיר. קברו אותו יעקב ועשיו בניו, אחרי הקבורה בא יעשיו ליעקב, אומר לו, בוא נחלק את הרכוש לשניים. יש רכוש, בוא נחלק לשתיים. אמר יעקב אבינו, אתה יודע מה, נשים את כל הרכוש שלי ואת כל הרכוש של אבא, אני מבקש דבר אחד, כל זה תמורת ארץ ישראל, לא מערת המכפלה. כל ארץ ישראל אני רוצה לקנות. מה עשה עיסר? הלך להתייעץ עם הרואה חשבון שלו. מי הרואה חשבון שלו? רוצה לדעת מה שווה יותר. נהלך לישמעאל, אל המדבר. לאימלך בו, שנאמר וילך עשיו אל ישמעאל, אומר המדרש. הוא שואל את עשיו, נו מה לעשות? הוא רוצה לקחת את כל ארץ ישראל, ושם תמורת זה את כל הכסף. מה לעשות, למכור לו או לא? אמר לו ישמעאל. בטח תיקח את הכסף. למה? האמורי והכנעני עד יושב בארץ. הארץ הזאת גם ליעקב לא שייכת. מה הוא קונה? הוא קונה את ארץ ישראל. מי שולט פה כרגע? האמורי והכנעני בן כולו שלו. קח הכסף ותלך. בסוף יזרקו אותו מפה, גם לא יהיה לו את ארץ ישראל. לקח עשו את כל מה שהניע חביב, וארץ ישראל או מערת המכפלה נשארה ליעקב אבינו. וכתבו כתב עולם, הם חתמו ביניהם חוזה, והחוזה נחתם. אמר יעקב לעשו, אחרי שהוא קנה את ארץ ישראל, אומר יעקב לעשו, לך מארץ אחוזתי. הארץ הזאת שלי, אני מבקש שתעזוב את המקום הזה. ארץ ישראל שלי, עכשיו תתפנה מפה. לקח עשו את נשיו ואת כל אשר לו, שנאמר וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו. עזב את הארץ הזאת מפני יעקב אחי, ומילא הלך לגור בארץ אדום. למה? כי יעקב אבינו קנה את מערת המכפלה. באה הגמרא במסכת סוטה בדף י"ג, ואומרת הגמרא, בשעה שהגיעו לקבורה של יעקב אבינו, הגיע עשו הרשע, ואמר, רבותיי, החלק הזה הוא שלי. אמרו לו, מה זאת אומרת? מכרת. אומר, מכרתי את הבכורה, את החלק הפשוט שלי לא מכרתי. אני רוצה להיקבר במערת המכפלה. אמרו לו, מה פתאום, מכרת גם את זה, שנאמר בקברי אשר קריתי לי. אמרו לו, יש שטר במצרים. הוא אמר, אין שטר, לכו תביאו את השטר. אמרו, מי ילך להביא את השטר? ילך להביא את השטר נפתלי. נפתלי איילה שלוחה, יודע לרוץ מהר, הוא ילך להביא את השטר. אומרת הגמרא, בינתיים שכב שמה יעקב אבינו על הרצפה, ואז בא חושי מדם ואמר, מה זה פה, יושבים כולם, מחכים, למה מחכים? אומרת הגמרא, שק על קולפי, הוציא מקל ונתן לו מכה. אומרת הגמרא, והרג אותו. או הרג אותו על פי דעה אחת בטנ... שמופיע בתנ"ג בנושא מנוזיאל, או שיצאו עיניו על פי מה שכתוב בגמרא עצמה. בא הספר מי זהב ושואל שאלה נפלאה. גם הבנה, הוא רוצה להבין מה הולך כאן. על פי מה שכתוב בחז"ל, יעקב אבינו נתן את כל הונו, את כל מה שהוא עשה בחרן, הוא נתן עבור החלק במערת המכפלה. שואל הספר מי זהב, אני לא מבין. רש"י כותב בפרשת ויגש וייחו את מקניהם ואת רכושם אשר רכשו בארץ כנעם ויבואו מצרימה אומר רש"י אבל מה שרכש ופתן ארם נתן הכל לעשו בשביל חלקו במערת המכפלה אמר יעקב נכסי חוצה לארץ אינם כדאים לי וזהו נאמר אשר קריתי לי העמיד לו ציבורין של זהב ושל כסף כמין קרי ואמר לו טול את אלו דברי רש"י פרשת שבוע שעבר שואל הספר מי זהב אומר איך אתה מבין את זה? יעקב אינו חוזר בחזרה עבור פחים קטנים. אומרים חז"ל בגמרא במסכת חולין, מה פתאום הוא חזר עבור פחים קטנים? אומרים חז"ל, אתה יודע למה הוא חזר? כי צדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. למה? אומרים חז"ל, לפי שהם זהירים בגזל. אז איך אתה מבין את זה שהוא חזר בחזרה בשביל פחים קטנים, ואילו אתה מדבר פה על מיליונים של דולרים שהיה לו, מה שהוא עשה הונו במשך אותם שש שנים, את זה הוא נותן הכל בשביל חלקו מערת המכפלה. צדיקים לא חביב עליהם ממונם יותר מגופם? אתה כך לא חביב עליי הממון של חוץ לארץ? מה הולך כאן? שאלת הספר מי זהב. הוא אומר תשובה נפלאה ביותר. דבר ראשון הוא מוכיח מכאן, שאם יעקב אבינו אמר שכל הכסף שהוא עשה בחוץ לארץ לא חביב לו, סימן שהפחים הקטנים האלה לא היה נכסי חוץ לארץ, אלא היה נכסי ארץ ישראל. שככל הנראה את הפחים הקטנים לקח יעקב אבינו מארץ ישראל, לחרן. והיות ובדרך הזו הוא שכח להביא אותם, לכן הוא חזר בחזרה, כי אלה נכסים שלא שייכים לנכסי חוץ על הארץ, אלא נכסי ארץ ישראל. שואל הספר מי זהב, הוא אומר, אני לא מבין. אם נכסי חוץ על הארץ לא כדאים לו, אז למה זה כדאי לו כדי לקנות את מערת המכפלה? אם נכסי חוץ על הארץ לא כדאי לך, תפקיר אותו. לא. הוא לוקח את כל הכסף, ובכסף הזה מה הוא קונה? את מערת המכפלה. מה מונח כאן? הוא אומר דבר נפלא ביותר. יעקב אבינו לא רצה להשתמש בכסף של חוץ לארץ. למה? כי הגמרא אומרת במסכת כתובות, דף ק"י, אומרת הגמרא, כל הדר בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוהה. למה מה שאין לו אלוהה? למה? הוא אומר, כתוב ברמב"ן, בפרשת אחרי מוד, אומר הרמב"ן, יש השגחה שונה בארץ ישראל מהשגחה בשאר ארצות. השגחה בארץ ישראל, עיני ה' אלוקיך הבא, מראשית השנה ועד אחית שנה, הקדוש ברוך הוא מסתכל על הארץ הזאת. שאר המקומות בעולם, יש השגחה של המלאכים הממונים על אותה מדינה. אם גרים באדום, אז יש השגחה של השר שממונה על אדום. גרים במקום אחר, אז השר הממונה. אומר הספר מי זהב, אומר שם הרמב"ן, שכאשר נמצאים במקום אחר, נמצא כל ההשפעה הגשמית שמגיעה לעולם, מגיעה דרך השר הממונה, או דרך גלגלים ומזלות, ולא דרך הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. פרנסה בארץ ישראל מגיעה דרך הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. פרנסה של חוץ לארץ מגיעה דרך השר הממונה באותו מקום, והוא המשפיע את השפע לאותו מקום. אמר יעקב אבינו, אני לא רוצה להשתמש בכסף שבא אליי דרך מלאך הממונה, או דרך גלגלים ומזלות, ולא בא אליי באופן ישיר. הכסף שעשיתי בארץ ישראל, זה בא מהקדוש ברוך הוא ישירות. אבל כסף של חוץ לארץ לא כדאי לי. למה לא כדאי לי? לא כדאי לי בגלל סיבה אחת פשוטה. ומה היא? הסיבה הפשוטה, כי זה בא דרך גלגלים ומזלות ולא מהקדוש ברוך הוא באופן ישיר. אומר הספר מי זהב, דבר נפלא ביותר. האדם מורכב מגוף ונשמה. הגוף הוא גשמי, הנשמה היא רוחנית. בהגבלה שבין גוף ונשמה זה נכסי חוץ לארץ ונכסי ארץ ישראל. נכסי חוץ לארץ נקרא גוף ונכסי ארץ ישראל נקרא נשמה. למה? כי חוץ לארץ נקרא גוף, וארץ ישראל נקרא נשמה. כי ארץ ישראל הוא מקום מחצב הנשמות. מאיפה אנחנו יודעים? אנחנו אומרים שכל אחד ואחד יש לו חלק לעולם הבא. שנאמר, כך כתוב, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ. איזה לעולם ירשו ארץ? ירשו ארץ זו ארץ ישראל, שהנחלה של הארץ הזאת, הנחלה של הנשמות, מגיעה דרך ארץ ישראל. אתה רוצה ראיה? כשבן אדם מסתלק לבית עולמו בחוץ לארץ, בעזרת השם, בימים הקרובים יהיה תחיית המתים, אז הנשמות לא מקבלות. הגוף לא מקבל את הנשמה בחוץ לארץ. מה הוא צריך לעבור? הוא עובר גלגול מחילות ומגיע לפה. למה הוא לא יכול לקבל את זה שם? כי הארץ כאן היא ארץ שלא שייכת לעולם החוץ לארץ לא נחשב לעולם הנשמות. מהו עולם הנשמות? ארץ ישראל הוא עולם הנשמות. ברגע שבן אדם מת בחוץ לארץ, הוא מתגלגל ומגיע עד לארץ ישראל. כאן זה זמן הכניסה. של הנשמה לתוך הגוף. וזה מה שנאמר, לכל אחד יש חלק לעולם הבא שנאמר, לעולם ירשו ארץ. ארץ הכוונה לארץ ישראל, וארץ ישראל הוא מקור הנשמות. אם ככה, אומר הספר מי שאו, רעיון נפלא ביותר. אם יש לנו עניין של נשמה וגוף, אצל יעקב אבינו היה הכל אותו דבר. יעקב אבינו, אצלו הגוף והנשמה היה היינו אך. אז יעקב אבינו לא רצה להנות את הגוף, למה? כי הגוף שלו זה הנשמה שלו. אם הגוף זה הנשמה, הוא לא רוצה ליהנות מכסף של חוץ לארץ. למה? כי כסף של חוץ לארץ הוא בחינה של גוף. אבל כשהגיע הזמן שבו נפרדה הנשמה של יעקב אבינו ממקומה, ויעקב אבינו הפך להיות שתי חלקים, גוף ונשמה, אמר יעקב אבינו, נכסה חוץ לארץ נחשב כגוף. אם נכסה חוץ לארץ נחשב כגוף, אני מרשה לקחת את הכסף של הגוף כדי להטמין את הגוף שלי במערת המכפלה. לוקחים כסף שהוא בחינה של גוף, כי כסף שחוץ לארץ אמרנו הוא בחינת גוף, ועם הכסף הזה קונים קבר, שהקבר הזה עבור הגוף, יבוא כסף שנחשב כגוף, ויקנה בו מקום בשביל הגוף. כך אומר הספר מי זהב, רעיון נפלא. בא הספר באר יוסף לרבי יוסף סלן, ואומר, אני רוצה להגיד לך, למה שילם יעקב אבינו את כל הונו בשביל חלק במערת המכפלה? אמר יעקב אבינו, את כל הכסף שעשיתי בחוץ לארץ, אין נכסי חוץ על הארץ שווים לי. למה? משום שבחוץ לארץ עשיתי כסף, אבל הפסדתי שתי מצוות, ולא שווה כל הכסף שעשיתי בעבור עיבוד שתי מצוות. איזה מצוות איבדתי? כתוב בפסוק, וירא יעקב מאוד ויצר לו, לא. שואל אם חז"ל, ממה פחד יעקב אבינו? מה פחד? הקדוש ברוך אומר לו, אני אשמור אותך, ממה פחד? מה פחד יעקב אבינו מפני עשו? אומרים חז"ל, הוא פחד משני מצוות שיש לעשו ואין לו. איזה מצוות? מצוות ישיבת ארץ ישראל, מצווה אחת, המצווה השנייה, כיבוד אב ואם. אומר יעקב הינו, אני 22 שנה, לא שירתתי את אבא שלי. עשו שירת אותו 22 שנה, הוא גם גר בארץ ישראל. שתי המצוות האלה בידיים שלו, לי אין את המצוות האלה. אמר יעקב הינו, איך אני אכפר על זה? אם עכשיו אני לוקח את כל הכסף הזה, שהרווחתי בחוץ לארץ, אבל איבדתי בשבילהם שתי מצוות. אמר יעקב אבינו, אני מוכן לתת את כל הכסף שעשיתי בחוץ לארץ כדי לזכות בשתי המצוות האלה. איך הוא יזכה במצוות האלה? אומר אבר יוסף, פשוט מאוד, אם הוא מקבל את הכסף הזה, נותן אותו לעשיו, אבל מקבל חלק בארץ ישראל, אם הוא נותן את כל הכסף הזה ומקבל חלקה ליד אבא שלו, אז הוא זוכה בכסף הזה לשני דברים. מה שני הדברים? הוא זוכה גם לכיבוד אב ואם, דבר אחד, והדבר השני, זוכה לחבב את מצוות ארץ ישראל. שהוא מוכן לשלם, בשביל שלוש מטר בארץ ישראל, מוכן לשלם מיליוני דולרים. אז זה מראה כמה הוא מייקר, כמה הוא מכבד, כמה הוא מעריך את ארץ ישראל. ואם עשיו מוכן למכור, בשביל כמה לירות, מוכן למכור את הקבר בארץ ישראל, ומוכן לא להיקבר ליד אבא שלו, סימן שהוא לא מעריך לא את ארץ ישראל, ולא את אבא שלו. בזה הוכיח עיסו שהוא לא שווה שום דבר. לא מצוות יישוב ארץ ישראל ולא אבא שלו, הרי היה שהוא מוכר את החלקה. אם ככה אומר הספר בר יוסף, עכשיו תבין טוב מאוד. למה היה מוכן יעקב אבינו לשלם הון עתק עבור הנחלה בארץ ישראל, כדי לכפר על זה שהוא לא ישב בארץ ישראל מחד גיסא? והדבר הנוסף, משום שהוא לא כיבד את אבא שלו. רציתי להוסיף על דבר הזה דבר שסיפר לי פעם יהודי. הוא היה עד למעשה הזה. אני לא שמעתי לזה מקור אחר, אבל אני סומך עליו, יהודי בר אוריאן. הוא סיפר שפעם, לפני 40 שנה, אולי יותר אפילו, היה הכנסת ספר תורה בישיבת פוניביץ'. היה הכנסת ספר תורה, והתהלוכה עם ספר התורה הגיעה להיכל הישיבה. איך שהגיעה להיכל הישיבה, דפקו בחדר של המשגיח, רבי יחזקאל לוינשטיין, שהם אמרו לו, כבוד הרב, התהלוכה הגיעה. ביקשת שיגידו לך מתי התהלוכה מגיעה, הגיע. כשעלו במדרגות לישיבה, אז רקדו שם את הריקוד ושרו, טוב לי תורת פיך מאלפי סער וחסף. השיר הידוע, טוב לי, טוב לי, תורת פיך. ככה שרו. והבחורים, מאות בחורים, רקדו בשמחה, פיזזו וחרקרו סביב התורה הקדושה, ומעגלים מעגלים סבבו סביב הישיבה בריקודים סוערים. אז הגיע רבי חצקי לוינשטיין. ושמע שהבחורים רוקדים ככה בשמחה, ואז הוא פלט מהפה שלו ואמר, שקרנים, שקרנים, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. בשביל 200 שקל אתה מוכן לסגור את הגמרא, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב, לפחות אל תשקרו כשאתם שרים. כך הוא אמר. הוא אמר, אם מישהו בחור בישיבה יושב ולומד, אל בא אליו מישהו ואומר, סליחה בחור, אתה מוכן לעזור לי? אני צריך להרים שתי ערימות ספרים לעלות הביתה, אני אתן לך 100 שקל. הבחור קם, הולך לעזור, לוקח את המאה שקל, אומר, נו, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסף. אתה סוגר את הגמרא בשביל לקחת מאה שקל, איזה טוב לי תורת פיך מאלפי זהב, תפסיקו לשיר את זה, תעברו לשיר אחר. ניגש אליו בחור, הוא אמר את השם של הבחור, הבחור היה אברך, קראו לו רבי ברוך פינס, חתן של רבי דוביד פוברסקי, זכר צדיקים לברכה, הוא ניגש אליו משגיח, אני לא חולק עליך, מה שאתה אומר קודש קודשים, אבל אני רוצה להגיד פשט בפסוק. דוד המלך צודק, והבחורים גם צודקים שהם שרים את זה. למה? אומר, זה נכון מה שהמשגיח אומר. שאם מישהו ייגש עכשיו לבחור, אומר, כבודו, אולי אתה מוכן לסחוב את החבילה, אני אתן לך 100 שקל, הוא ילך ויעזור לי, ייקח 100 שקל. אבל, אמר לו רב אופקפינס, אמר לו, כבוד הרב, אם בחור למד משמונה בבוקר עד אחד בצהריים, ישב ולמד בשטייגנין, ישב ולמד בהתלהבות, בא אליו אחרי הסדר, בא אליו מישהו, אומר, שמע, ראיתי. אתה לומד כמו שצריך, אה, איזה חמש שעות של ברן. אני מוכן לתת לך עכשיו חמשת אלפים שקל. על כל שעה אלף שקל, תמכור לי את הזכויות של החמש שעות האלה. אני צריך עכשיו זכויות של חמש שעות לימוד. אתה מוכן למכור? אמר לו רב ברוך פינס, אני אומר לרב, אף אחד לא ימכור. למה? כי טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החסד. אמר לו רב חסקי לוינשטיין, אתה צודק. עכשיו תתחילו להשאיר טוב לתורת פיך, עכשיו אני מבין. את השיר הזה תחליטו, באמת לכך. למדנו מכאן. עשיו כיבד את אבא שלו, עשיו אהב את ארץ ישראל. אבל בשביל כמה לירות, הוא זרק את המצווה. זה מצוות שהוא כבר קיים אותן, הוא היה מוכן למכור אותן. יעקב אבינו מה עשה? מכר את כל הונו בשביל לקנות בחזרה כיבוד אביהם וישוב ארץ ישראל. אם כך למדנו מה עשה כאן יעקב אבינו, על פי ביאורו הנפלא. של הספר באר יוסף לרבי יוסף סלנט. אם אלה הדברים רבותיי, בואו נתקדם. שואל הספר אוזניים לתורה. כאשר יעקב אבינו מצווה את הילדים שלו לקחת אותו לקבורה בארץ ישראל, מה הוא אומר? קברו אותי אל אבותיי. שם נקבר אברהם ושרה, שם נבקר יצחק ורבקה, שם נקברה עליה, שם תקברו אותי. יעקב אבינו לא מזכיר אפילו פעם אחת בקברי אשר קראתי לי. איפה זה מוזכר? כשיוסף מדבר עם פרעה, שם הוא לא מזכיר לו. אבא אמר לקבור אותו בנחלת אבותיו. מה הוא אומר לו? אבא ציווה לקבור אותו בקברי אשר קריתי לי. שואל הספר אוזניים לתורה, למה כשהוא מדבר עם הבנים שלו הוא לא מזכיר קריתי לי? ואילו כשהוא מדבר עם פרעה הוא לא מזכיר את נחלת אבותיו. אומר הספר אוזניים לתורה, את הבנים לא מעניין שום דבר כמה אבא שילם על זה. מה מעניין אותם? להביא את אבא לקבורה בנחלת אבותיו. שם אבותיי קבורים, תקבור אותי שם. לפרעה, אם תגיד לפרעה שאבא ציווה לקבור אותו ליד אבא שלו, תגיד, מה יש לקבור לי ליד אבא שלו? מה, הם אוכלים צהריים ביחד? מה זה משנה, קבור ליד אבא שלו. אבל אם תגיד לפרעה, תשמע, הוא שילם על זה מיליונים, אה, דיבר על זה מיליונים, ככה שווה לקחת אותו. יוצא, הוא אומר, לכל אחד צריך לדבר בשפה שלו. אל הילדים של יעקב, אומר קברי, הוא לא אומר בקברי אשר קראתי לי, אלא קברו אותי אל אבותיי. לפרעה מדברים בשפה אחרת לגמרי, בקברי אשר קראתי לי. אומר הספר בארבע שדה, דבר נפלא ביותר. למה הוא אמר לו בקברי אשר קראתי לי? אמר יוסף לפרעה, תדע לך, אבא לקח את כל הכסף שהוא עשה בחוץ לארץ, מכר אותו כדי לקנות את החלק במערת המכפלה. אתה יודע מה זה מראה? שאין נכסי חוץ לארץ שווים בעיניו כלום. אם נכסי חוץ לארץ לא שווים בעיניו כלום, אז איך אתה רוצה לקבור אותו בחוץ לארץ? אם הכסף של חוץ לארץ הוא לא רוצה להשתמש, אתה רוצה שהוא ייקבר בחוץ לארץ? הרי את הכסף של חוץ לארץ הוא לא רוצה. אומר הספר באר בשדה, לכן תבין למה הוא אומר לו, בקברי אשר קראתי לי, כך הוא מנסה לשכנע אותו, למה לא כדאי לו להיקבר כאן, כי יעקבינו גם את הכסף של חוץ לארץ לא רצה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו אל הנקודה שאנחנו רוצים קצת להרחיב בה. בתום 70 יום, יוצאים לקבורה בארץ ישראל. יוצאים לקבורה בארץ ישראל, ובדרך הם מגיעים למקום שנקרא גורן העתד. אומרת התורה, ויעל עמו גם רכב, גם פרשים, ויהיה מחנה כבד מאוד. שואלים חז"ל, למה לקח איתו גם רכב, גם פרשים? רכב ופרשים לוקחים אם יש מלחמה, אם אין מלחמה לא נוסעים עם פרשים. למה הוא לקח איתו? אומרים חז"ל, כי יוסף הצדיק העריך. שיבואו בני עשיו ויבואו בני ישמעאל לערוך איתו מלחמה בהלוויה. לכן הוא לקח איתו גם רכב, גם פרשים. אומרים חז"ל, וכך היה. בנהו בני עשיו, ובאו בני ישמעאל, ובאו בני קטורה, ושמו 36 כתרים על ארונו של יעקב אבינו. אומרת הגמרא, וכולם למלחמה באו. הם באו להילחם עם בני יעקב, כי ידעו שהם יצאו ממצרים עכשיו להלוויה, יוכלו להילחם וינסו להכניע אותם. כיוון שראו את כתרו של יוסף על ארונו של יעקב, הורידו כולם את כתריהם ושמו את הכתר שלהם על הארון. כך כתוב בחז"ל בגמרא במסכת סוטה. שואלים חז"ל, מה זה 36 כתרים? מאיפה היה 36 כתרים? אומר רש"י, 36 כתרים 12 של בני ישמעאל, 23 של אלופי עשיו ואחד של יוסף. אז הוא מונה רק את בני ישמעאל 12, עשיו 23 ואחד של יוסף. בא התוספות והוא אומר, כתוב בחז"ל שגם בני קטורה הגיעו לשם. אם גם בני קטורה הגיעו לשם, איפה הכתרים שלהם? אומר התוספות שאנץ. יהיו עשרה היו לישמעאל, וש... של... והיה 14 עשרה ועשר לבני קטורה. יוצא על פי החשבון שלו, שליוסף הצדיק לא היה כתר. בא תוספות הראש ואומר לא. מבני ישמעאל, ישראל... 12, מבני עישו, 14 כתרים. מבני קטורה, 9, ויוחד יוסף, ביחד 36. מה המספר הזה 36? אומר רבן יהוידע, ללמדך שיעקב הינו חי את החיים בעולם הזה וחיים בעולם הזה. זה פעמיים חי, זה 36. הקרן נוירו אומר, זה כנגד 36. ושש כריתויות, לא ניכנס כרגע לרעיון הנפלא של הקרן נוירו. באה הגמרא ואומרת לנו, אומרים לנו חז"ל, תדע לך שבאותו רגע שהגיעו באותו רגע שהגיעו בני יעקב לגורן העטד, באו להילחם איתם, והרמב"ן מסייר פה את המלחמה. כי בא צפו בן אליפז בן עשיו, ועשה עמהם קטטה עד שערכו מלחמה, ותגבר יד יוסף, ותפסו עם מבחר גדודיו והביאום למצרים, ועמד שם בתפיסה כל ימי יוסף. הוא ברח משם במותו, והלך ומלך בכיתים ברומא, ובסוף מלך על כל ארץ איטליה. יאסף הצדיק שיער. שהם יבואו למלחמה, והרמב"ן אומר באמת הם נלחמו, כך אומר הרמב"ן, הייתה מלחמה, דברים נפלאים שמביא הרמב"ן במקום. נשאלת השאלה, אומרת כאן התורה, ויעל עמו גם רכב גם פרשי ויהיה מחנר כבד מאוד, ויבואו עד גורן העתד, אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, ויעש לאביו אבל שבעת ימים. מה זה אבל? כבד, עבד גדול וכבד מאוד, מה זה מספד גדול וכבד? אומר האוזניים לתורה, באותו רגע שיעקב נפטר, חזר בחזרה הרעב על מצרים. כי למה? כי נגזר על מצרים שבע שנות צובע ושבע שנות רעב. למעשה לא היה להם שבע שנות רעב, משום ששנתיים ראשונות היה רעב, אחרי שנתיים הגיע יעקב אינו למצרים, פסק הרעב, אבל הגזרה שיהיה להם שבע שנים עדיין נמשכה. באותו רגע שיעקב נפטר, חזר בחזרה הרב, חזר בחזרה הרב, כולם נזכרו גם בשובע וגם ברב. אומר האוזניים לתורה, זה מה שכתוב כאן, כתוב בפסוק, והיה שם מספד גדול וכבד מאוד. על השובע כתוב בתורה, שהיה שובע גדול בכל מצרים. וכשהתחיל הרב, כתוב הרב היה כבד מאוד. באותו רגע שנפטר, יעקב אינו, נזכרו גם בשובע וגם ברעב שיצא. אז זה גם גדול וגם כבד. אם ככה אומר הכלי יקר, באותו רגע שנפטר יעקב אבינו, חזר בחזרה הרעב. האחים חששו, אם חזר בחזרה הרעב, אז יעקב אבינו, יוסף הצדיק כבר לא יפרנס אותם. בא יוסף הצדיק ואומר להם, אל תדאגו, אנוכי אכלכל אתכם ואת אפכם. מה אתה מזכיר אכלכל אתכם ואת אפכם? אומר, אומר הכלי יקר, מסיבה פשוטה, היות והחל הרעב, אם חזר בחזרה הרעב, פחדו האחים שלא יהיה להם מה לאכול. אומר להם יוסף הצדיק, אנוכי אכלכל אתכם ואת אפכם. אומרת התורה, ויעש לאביו אבל שבעת ימים, עשה כאן יוסף הצדיק אבל שבעה ימים. בא החתם סופר ושואל שאלה עצומה, מה אתה עושה כאן אבל שבעת ימים? שבעת ימים עושים אבל אחרי הקבורה, הוא נקבר בגורן האטד? הוא לא נקבר בגורן האטד. אז מה אתה עושה לו קבורה? מה אתה יושב שבעה? יושבים שבעה, הבאת אותו לקבורה בארץ ישראל, שם תשב שבעה. שאלת החתם סופר. בא הטור ואומר, יוסף הצדיק לא המשיך איתם לארץ ישראל. אני מתפלא מאוד שהוא אומר את זה, בגלל שלא יכול להיות, כי התורה כותבת, שבשעה שהם חזרו בחזרה מהלוויה של יוסף, ניגש יוסף אל הבור ובירך ברור שעשה לי נס במקום הזה. אבל כותב הטור שיוסף לא הלך איתם לקבור את אבא שלו. ומה ההלכה? ההלכה היא שאם אדם רחמנא ליצא נפטר בחוץ לארץ. נפטר בחוץ לארץ. אז יש אבלים שנשארים לשבת בחוץ לארץ. יש אבלים. שיוצאים עם הארון לארץ ישראל. האבלים שנוסעים עם הארון לארץ ישראל, לא חלה עליהם אבלות. עד מתי? עד אחר הקבורה. האבלים של חוץ לארץ, אומר הטור, ברגע שהם שולחים את הארון לארץ ישראל, הם מתחילים את האבלות. יוצא שהאבלים שנסעו לארץ ישראל, ולוקח להם יום להגיע, הם מתאבלים יום נוסף מאבלים של חוץ לארץ. למה? כי הם מתחילים את האבלות רק אחרי הקבורה בארץ ישראל. אז הוא אומר, ברגע שיוסף נפרד מהארון, אומר בעתור, אם הוא נפרד מהארון ושלח את הקבורה לארץ ישראל, מבחינתו האבלות מתחילה עכשיו. לכן אחרי שהאחים יצאו בדרכם לארץ ישראל, הוא עשה שם אבל שבעת ימים. כך כותב עתור, לבאר מדוע האבל היה שבעת ימים שם בגורן עתן. ולמה הוא חזר בחזרה? כותב עתור, התפתחה מלחמה, והיות התפתחה מלחמה, אמרו לו זקני מצרים, בוא, אנחנו חוזרים בחזרה למצרים, צריכים להתכונן, כי אני רואה שבאו להילחם. אז בוא תתכונן למלחמה ובוא תעמוד בראש המערכה. לכן הוא חזר בחזרה. עד כאן הדברים שכותב הטור. רבותיי, אני רוצה להקריא ברשותכם קטע מדברי החתם סופר, אבל לפני החתם סופר, להקדים דברי חז"ל. הגמרא במסכת ראש השנה דנה מתי נפטרו האבות הקדושים. שתי דעות, גמרא ראש השנה, דף י"א. רבי אלעזר אמר בתשרי נולדו ובתשרי נפטרו. רבי יהושע אמר, בניסן נולדו ובניסן נפטרו. לא כתוב מה התאריכים, אנחנו יודעים, ניסן. אף על פי שאם תפתחו את ספרי הקבלה, יגידו לכם שאברהם אבינו נקבר בחודש תבת. למה? כי כתוב בתורה, בברית בין הבתרים, אמר לו ברוך הוא תיקבר בשיבה טובה, תיקבר בשיבה טובה, ראשי תיבות תבת. כך כתוב בספרי המקובלים, ראיתי כמה וכמה מביאים את זה. אבל, בגמרא כתוב שאברהם, יצחק ויעקב, או נפטרו בתשרי, או נפטרו בחודש ניסן. טוב, בא הספר יערות דבש ואומר, נפטר יעקב אבינו באלף דפסח, אז הוא נפטר. עד מתי היה האבלות? קברו אותו בכ"ג בחודש סיוון. האיגרות האלה ששלח המן, שהחזיקו מעמד שבעים יום, ממתי עד מתי? מי"ג בחודש ניסן עד כ"ג בחודש סיוון. אמרנו, אלה שבעים יום. שהחזיקו בין איגרות לאיגרות, אומר את המדרש, בין איגרות לאיגרות, כי יעקב אבינו נפטר באלף דה פסח, שבעים יום נמשך עד מתי? עד כ"ג בחודש סיוון. דברי היערות דבש. בא אבני סוסחו, במאמר הראשון שלו בחודש כסלו, ואומר אבני סוסחו, לא, אתה יודע מתי נפטר יעקב אבינו? באלף דה חג הסוכות. ומצאתי רמז, ויעקב נשא סוכותה. יעקב נשא מהעולם הזה בחג הסוכות, אומר אבני סוסחו. הוא נפטר באלף דחג הסוכות. ונטמן, אומר אבי סוסחור, שבעים יום. שבעים יום מאלף דחג הסוכות, זה אלף דחנוכה. היום הראשון של חנוכה, זה היה יום קבורתו של יעקב אבינו. אומר החתם סופר על איבא דאבי סוסחור, שיעקב אבינו נפטר באלף דחג הסוכות, ונטמן באלף דחנוכה, לכן לא עושים ימי משתה ושמחה, אומר החתם סופר בימי החנוכה. למה? כי באותו יום נקבר יעקב אבינו, והיות ונקבר יעקב אבינו, לכן לא עושים ימי משתה ושמחה. כך אומר אבני סוסחור, אבני אבני סוסחור זה גם מכוון היטב, איפה זה מכוון? אומר אבני סוסחור, לכל חודש בשנה יש כוונה אחרת בשם ההוויה. מי שיסתכל בסידורים של בני עדות אשכנז, אחרי תפילת המוסף של ראש חודש, יש כוונה של הבני סוסחור לכל אחד ואחד מהחודשים. החודש שהוא יוצא בצירוף ישר, זה חודש ניסן, הראשי תיבות שלו. זה י' כ' ו' כ', היוצא מהפסוק, ישמחו השמיים ותקל הארץ. אז ישמחו השמיים ותקל הארץ, ראשי תיבות י' כ' ו' כ'. הכוונה של חודש כיסלב, אומר אבני סוסחו, זה ו' וי"ד ה"ה. זה הסדר של הכוונה של שם ההוויה בחודש הזה. היוצא מן הפסוק, מאיזה פסוק זה יוצא, ויר יושב הארץ הכנעני. וי"ד ה"ה, משם זה יוצא. מה ויר יושב הארץ הכנעני? את האבל בגורן האטד, ויאמרו, אבל כבד זה למצרים. יוצא אומר, זה הכוונה של חודש כסלו, למה? משום שיעקבן הוא נפטר באלף דסוכות, ונקבר באלף דחנוכה. כך אומר אבני סוסחו, הוא מצא רמד, ואלה הדברים המפורשים שלו. בא החתם סופר, והוא שואל שאלה. אומר חתם סופר, בוא נקרא פסוק, והפסוק מופיע בספר יחזקאל, קשור ליום שבא עלינו לטובה, יום עשרה בטבת. בן אדם, אומר הנביא יחזקאל, בן אדם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, סמך מלך בבלי על ירושלים, בעצם היום הזה. שואל החתם סופר, בשביל מה כתוב פה פעמיים עצם היום הזה? אמרת כבר. כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, סמך מלך בבלי על ירושלים. מה אתה חוזר ואומר בעצם היום הזה? כבר אמרת פעם אחת בעצם היום הזה. אומר הספר, אומר החתם סופר, אני רוצה לומר לך דבר חידוש. אומר החתם סופר. הגמרא במסכת תעניד דפי אומרת, יעקב אבינו לא מת. כך אומרת הגמרא, יעקב אבינו לא מת, שואלת הגמרא, לא מת? וכי בכדי סבדו סבדניה? חנתו חנתיה? קברו קברניה? מה אתה אומר לי לא מת? אלא אומרת הגמרא, מקרא אני דורש, יש לי פסוק. שואל החתם סופר, למה הוא לא מביא? וחינם ישב יוסף שבעה? מה כתוב? ויעש לאביב הבל שבעת ימים, וכי בחינם הוא ישב שבעה? הרי יוסף התאבל שם שבעה ימים, למה הגמרא לא שואלת את זה? אומר החתם סופר, מכאן יש ראיה, מכאן הראיה שיעקב בנו לא מת. למה? כי אם הוא היה מת, אומר החתם סופר, אז מתי היה האבלות? אז האבלות הייתה צריכה להיות אחרי הקבורה, בחנוכה. מתי הוא עשה את האבלות? בגורן האטד, אחרי שבעים יום שהתאבלו, אז הוא עשה את האבלות. מה זה? אומר החתם סופר דבר נפלא ביותר. אני רוצה ללמד אותך, שאדם שמשתלק מן העולם, וקבור בחוץ לארץ, נשאר בו עדיין חיות מהנשמה שלו כאן בעולם הזה. אבל אדם שנקבר בארץ ישראל, מסתלק את הנשמה לגמרי. לכן הוא אומר, כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שתהיה חלק לנשמה של משה רבינו בכל דור ודור, לכן הוא אמר לו, אתה לא תיקבר בארץ ישראל. וככה נשאר חלקיק מהנשמה של משה רבינו, והוא מתפשט בכל דור ודור, אומר חתם סופר. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר חתם סופר, תבין טוב מאוד. כל זמן שיעקב אבינו היה במצרים, היה עדיין חלק מהנשמה שלו במצרים. ברגע שנכנסו לארץ ישראל, כי מה כתוב? ויבואו בגורן האטד אשר בעבר הירדן, זה תחילת הכניסה לארץ ישראל. ברגע שנכנסו לארץ ישראל, הסתלקה נשמתו של יעקב אבינו לגמרי. הסתלקה לגמרי, עשה יוסף הצדיק אבל שבעת ימים. שואל מה יש לו להתאבל? הרי כתוב שיעקב אבינו לא מת. אז הוא אומר, הגמרא במסכת מועד קטן אומרת לנו, מה פתאום אלישע קרא את הבגדים שלו? כי אליהו עלה לשמיים בסערה. שואלת הגמרא, מה אתה קורא את הבגדים שלך? הוא הרי חי, הוא עלה לשמיים בסערה. אומרת הגמרא, כיוון שנתעלם מהעין שלנו, כיוון שכבר לא רואים את אליהו הנביא, אז מבחינתו הוא מת, הוא לא רואה אותו יותר. אומר על פי זה החת"ם סופר, באמת יוסף לא היה צריך להתאבל, אבל כיוון שעד עכשיו הוא ראה את הנשמה שלו פורחת באוויר, כי כל זמן שהוא לא נמצא בארץ ישראל, הנשמה עוד נמצאת. אם הנשמה נמצאת, הוא לא קרע את הבגדים שלו. אבל ברגע שנכנסו לארץ ישראל, והנשמה שלו נעלמה, אז זה בחינה כמו שהיה אצל אישה, שהנשמה של, של אליהו נעלמה, הוא קרע את הבגדים. גם יוסף קבע אבלות. אומר החתם סופר, ואל תתפלא שמתאבלים לפני הקבורה. גם מצאנו אבלות עוד לפני המיטה, לא רק לפני הקבורה. לפני הקבורה אתה מתבלם. מה יש לו להתאבל? הרי זה היה לפני הקבורה, קברו אותו בארץ ישראל. התשובה היא שגם יש שבעה קבורה... עוד לפני המיטה. איפה מצאת שבעה לפני המיטה? זה מדרש תנחומא בפרשת שמיני. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תגיד לאהרון, הוא פתח, אוהל מוהד, לא תצאו שבעת ימים. והוא לא מרשה להם לצאת שבעה ימים. שואל אותו אהרון, מה זה? אמר לי הקדוש ברוך הוא, תשאב שבעה עד שלא תשאב שבעה. אתה יושב שבעה עוד לפני שאתה צריך לשבת שבעה. מה זה? כך אמר לי הקדוש ברוך הוא. מה פתאום? כי גם הקדוש ברוך הוא מתאבל לפני שהוא הביא את המבול. לפני שהוא הביא את המבול, הקדוש ברוך הוא ישב שבעה על העולם, כך כתוב בחז"ל, שנאמר והתעצב אל ליבו, אומרים חז"ל, מכאן שהקדוש ברוך הוא התעצב, ישב שבעה והיה באבלות שבעה ימים, עוד לפני שירד המבול. אם אלה הדברים, אם ככה אומר החת"ם סופר, יוסף הצדיק התאבל עוד לפני שהוא נקבר, בלי להגיע לטור, שהטור אומר, הוא חזר בחזרה, אז הוא צריך להתאבל. לא! באותו רגע שהנשמה שלו הסתלקה והוא כבר לא ראה אותו, הוא קרע את הבגדים מאותו דין שאלישע קרע את הבגדים על אל אליהו הנביא. אומר לך, סופר, עכשיו אני רוצה להגיד לך דבר חידוש. אבניסוסחור אומר שהוא נפטר באלף דחג הסוכות ונטמן באלף דחנוכה. אני רוצה להגיד לך את החשבון שלי, נראה לי שאנשים טועים בחשבון. למה? באמת צודק אבניסוסחור שיעקבינו נפטר באלף דחג הסוכות. והרמז, ויעקב נשא סוכותה. אבל אל תשכח, אומר החתם סופר, כתוב שבעים יום, אחרי זה שבעה ימים בגורן האטד, זה כבר שבעים ושבע. ואחרי זה מהלך ממצרים לארץ ישראל, אומר הרמב״ם בפרשת מקץ, זה שמונה ימים. אם ככה, אומר החתם סופר, תיקח שבעים יום לימי בחייתו, שבעה ימים שהיו בגורן האטד, ועוד שמונה ימים שהיו בדרך. אז כמה אתה מגיע? שמונים וחמישה ימים. תחשבן, אומר החתם סופר, מאלף דחג הסוכות עד עשרה בטבת, שמונים וחמישה ימים. אומר החתם סופר, נראה לי שיום הקבורה של יעקב אבינו היה מתי? בעשור בטבת. לכן, אומר הנביא יחזקאל, תדע לך, בעצם היום הזה, שמח מלך בבריבל על ירושלים, בעצם היום הזה, למה את אומרת פעמיים בעצם היום הזה? אומר החתם סופר, כי ביום הזה כבר היה משהו! מה היה ביום הזה? נקבר בו, נטמן בו, הוטמן במערת המכפלה יעקב אבינו. לכן הוא אומר, זה בעצם היום הזה, נוסף על זה. אומר החתם סופר, וכתוב בפסוק, בעצם היום הזה סמך מלך בבל. תחבר את הסמך ואת המ"ם של סמך מלך, הגעת לסמך מ"ם. ולפי שהגיע החושים בן דן, אומר החתם סופר, ונתן לעשיו מכה על הראש, והראש של יעקב, של עשיו, התגלגל. התגלגל ונפל בתוך עטפי די יצחוק, כך כתוב בתרגום יונוס ומנוזיאל. הוא נפל בתוך החג של יצחק אבינו. הוא נפל, ב... זה יוצא, הוא אומר, חתם סופר, שביום הזה שהראש של עשיו, שהוא הראש של הסמך מן, נפל בתוך עטפי של יצחוק, נתן היום הזה אחיזה למלך בבל לתחיל לצור על ירושלים. כך כותב החתם סופר בדרשות שלו. רבותיי, הדברים נפלאים. אנחנו רוצים לקחת את היסוד הזה ולהגיע למלך המשיח. אין הספד בחנוכה, כן, בגלל שזה ימי הלל והודעה. כן, ככה אדרבה, אם יעקב אבינו נפטר בחנוכה, זה יכול, כן אפשר לעשות, אם הוא נטמד בחנוכה, כן אפשר לעשות הספד. בגלל שכבאום ימי הלל והודעה. החתם סופר אומר, שרק על פי מה שכותב, הבני סוסחור אומר החתם סופר, לכן הוא אומר, לא כבאום ימי משתה ושמחה. קבעו אותם רק ימי הלל והודעה, הוא אומר, משתה ושמחה אפשר לעשות, כי יעקב אבינו נקבר באותו יום. כך אומר החתם סופר. אם אלה הדברים בס ברגע שיעקב אבינו הובא לקבורה, הגמרא אומרת לנו במסכת סוטה דף י"ג, הלכו להביא את השטר מיצרים. נפתלי, מגיע חושי בן דן, שואל מה זה? אמרו לו, הוא לא נותן לנו לקבור. בא חושי בן דן, אומרת הגמרא, שקל קולפי לקח מבוטה, הכניס לו מכה בראש. אומרת הגמרא, ונפלו לו שני העיניים מהמקום, והתגלגלו למרגלותיו של יעקב אבינו, הוא פתח את העיניים שלו וצחק. כך אומרת הגמור במסכת צויטל. בא התרגום יונוס המנוזיאל, ואותו דבר מופיע בפרקי דרב לזר, לא. חושי בן דן לא לקח מקל, חושי בן דן לקח חרב, והכניס לו מכה בראש, והוריד לו את הראש. והתגלגל הראש, אומר התרגום יונוס המנוזיאל, עד ואיתפי דאיתפקווינו. -No. אומר פרקי דרב לזר, הראש שלו נטמן במערת המכפלה, אבל את הגוף לקחו לקבורה, איפה? לקחו לקבורה בארץ צעיר, כך כותב. כך כותב התרגום, כך כותב הפרקד רב לזר. בתרגום כתבו, שמו אותו בחצר של, של מערת המכפלה. אבל בכל אופן, כך כתוב בפרקת רב לזר. תוספות, במסכת גיטין, ושואל שאלה, איך אתה אומר לי שמי שהרג אותו הוא דן? הרי כתוב מפורש בירושלמי, שמי שהרג אותו הוא יהודה. זה מה שנאמר, כתוב בפסוק שנקרא פרשת השבוע, יעקב מברך אותך, ידך בעורף אויביך. סימן שהוא נתן לו מכה עוד בעורף, סימן שהוא הרג אותו. וכתוב בשעה שמשה רבנו בירך אותו, ידיו רב לו ועזר מצרב תהיה, אומר הספרי שם, ידיו רב לו זה ידיו של יהודה שנתן מכה לעיסא והרג אותו. אם ככה שואל תוספות עליך, אתה, אתה אומר לי שחושי מדן, הרג אותו, ולא מי הרג אותו, הרג אותו על פי החשבון הזה יהודה. אומר תוספות, ואפשר, אומר תוספות בדרך אפשר, ואפשר שדן נתן מכה, אבל עדיין לא הרג אותו. הראיה שהגמרא אומרת לנו, שיצאו לו העיניים מהמקום והסתובבו והתגלגלו ונקברו בתוכו. היות והוא עדיין חי, הגיע יהודה עם החרב ועשה את הפיניש. הוא גמר, הוריד לו את הראש. יוצא שהיה כאן שיתוף פעולה בין חושים בין דן לבין יהודה. שניהם גמרו את המכה הזאת ביחד. אני, אין לנו את הזמן להאריך, יש דעות שאומרים שכל המלחמה הזאת בהריגת עשיו לא הייתה בזמן קבורתו של יעקב. אלא הייתה בזמן קבורתו של יצחק אבינו. יש דעה כזאת בשוחרר טוב בתהילים, צריך לדעת את זה. בשעה שיצחק אבינו נפטר, יעקב אבינו נכנס לתוך מערת המכפלה, ראה יהודה שעשיו מנסה להשתחל פנימה, ראה את העיניים שלו, שזה עיניים של רצח, אמר עשיו, הבטחתי, יעברו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. הנה, הגיע אבל ולך להרוג אותו. מיד בא יהודה והרגו מאחוריו, שיסע לו את הראש מאחורה. שואל המדרש, ולמה לא מקדימה? אומר המדרש, לפי שקלסתר פניו של עשיו היה דומה ליעקב אבינו, לכן הוא לא הרג אותו מקדימה אלא מאחורה. יוצא שמי הרג אותו? חוש עם בן דן ביחד עם יהודה. בא בן יהוידע ושואל בגמרא מסכת סוטה, למה התגלגלו לו העיניים בתוכו? אומר הבן יהוידע, כי העיניים האלה הורידו דמעות. אתה יודע מתי? בשעה, שיעק... בשעה שיעקב אבינו לקח את הברכות מיצחק אבינו. כתוב וישא איסא, עשיו את קולו ויבק והתחיל לבכות. עיניים שהורידו דמעות על מה שלקחו להם את הברכות, העיניים האלה נקברו במערת המכפלה. אלה הדברים שאומר הבן יהוידע. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לומר יסוד נפלא, שראיתי באימרי אמס בשם השפת אמת, ואותם דברים כתוב בבן יהוידע, ונוכל לשלב את שני הדברים האלה ביחד. אם התחלנו את השיעור בדברי המהר"ל ובדברי הזוהר, שיעקב אבינו עבר ארבע גלויות. ויעקב אבינו עבר את ארבע הגלויות, לא שלפתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז אל ארבעת הצרות של יעקב אבינו שמושוות אל הגלויות. כמה זמן זה לקח? 130 שנה. הגיעו השבע עשרה השנים האחרונות, אומר הזוהר, הזמנים האלה היו מעין עולם הבא. הזמנים האלה היו מעין ימות המשיח. עולם שכולו בטובה זה השבע עשרה שנים האלה. אומר המהר"ל, אחרי ארבע גלויות שהוא עבר, לא שלבתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז. עכשיו מגיע לו לא משיח, כי בתוך ארבע גלויות מה מגיע? מגיע עולם שכולו טוב? זה השבע עשרה השנים האחרונות שלו. רבותיי, בואו נתבונן את ההלוויה שהייתה ליעקב אבינו. יעקב אבינו יוצא להלוויה, ומה היה בהלוויה? בהלוויה הזאת באו מלכי ישמעאל, מלכי אדום ומלכי קטורה. אומר תוספונשן, 12 ועוד 14, ויש לך כבר 24, 26, ויש לך עוד 9. בני קטורה ויוסף הצדיק ביחד שלושים ושש. שלושים ושש כתרים שמו על ארונו של יעקב אבינו. מה זה אומר? התשובה לכך, אתה יודע מה זה אומר? זה אומר דבר אחד. זה אומר שכל האומות הגיעו להכרה שהמלכות שייכת ליוסף הצדיק, שהמלכות שייכת לקדוש ברוך הוא. מה אנחנו אומרים בכל יום בעלינו לשבח שלוש פעמים ביום? ויקבלו כולם את עול מלכותיך ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד, כי המלכות שלך היא ולעולמיה תמלוך בכבוד. אומרים בני עדות אשכנז בתפילת המוסף של ראש השנה ויום הכיפורים ויעטוהו כל לעובדיך ויברכו שם כבודיך מה הסיום של זה? ויקבלו עול מלכותך עליהם וירוממוך בקהל עם וישמעו רחוקים ויבואו ויתנו לך כתר מלוכה כשהוצב הכתר של יוסף אומר הבן יהוידע הוצב הכתר של יוסף על הארון של יעקב אבינו כולם הורימו את הכתרים מתוך הכרה ויכירו כוח מלכותיך, וילמדו פטועים בינה וישמעו רחוקים ויבואו ויתנו לך כתר מלוכה גם אומות העולם. יוצא ששעת טירתו של יעקב אבינו הייתה כולם התכופפו למלכותו של הקדוש ברוך הוא. איך תגיע הגאולה הסופית? אומר רבן יהוידע. אתה יודע איך תהיה הגאולה הסופית? כשהמשיח יכניע את מלכות אדום. מלכות אדום זה המלכות האחרונה, זה הגלות האחרונה. אתה יודע מי נתן את המכה למלך המשיח? נתן אותה חושים בן דן. אומר רבי יהודה, חושים, כתוב בתורה בפרשת ויגש, בלי ו, ח, ש, י, מ. אומר רבי יהודה, חושים, בלי ו, אותיות משיח. לפי שהמכה שנתן חושים בן דן בראש של עשיו, היה בעצם תחילת ההוויה של מלך המשיח. אבל אומר תוספות, שחושים בן דן לא הרג אותו, אלא חושים בן דן, מה עשה? נתן מכה ועפו לו לא העיניים. אומר הבן יהוידע, עין זה שבעים. באותו רגע שעפו העיניים של עשיו, העין מספרה שבעים. איפה היא נפלה? ליד הרגליים של יעקב אבינו. אומר הבן יהוידע, וזה הכנעת שבעים אומות תחת הכוח של ישראל, שכולם בני יעקב ויוסף סלע. אז כולם מוכנעים תחת הרגליים של יעקב אבינו. אומר הבן יהוידע, אבל זה לא הסתיים בחושים בן דן, מי היה צריך לתת את המכה הנוספת? את המכה הנוספת היה צריך לתת יהודה. למה? התשובה פשוטה. למי שזוכר, לפני חודש פלוס, דיברנו על כך שבכל דבר שעשה לאה, מגיע גם לרחל. אם יש ללאה חלק, יש גם לרחל. אם יש לרחל חלק, יש גם ללאה. אם ככה, נוכל להבין טוב מאוד. חושין בן דן שייך לרחל אימנו, כי דן שייך לבלהה. אם חושין בן דן נתן מכה, צריך לבוא גם מישהו משבט יהודה לתת גם הוא את המכה. כי הסיום של ישמעאל... המלכו, הסיום של אדום צריך להיות משניהם ביחד. מי? גם רחל וגם לאה. לכן את המכה הראשונה נותן חושים בן דן. את המכה השנייה, מי נותן? נותן שבט יהודה, ובכך בא שניהם. וזו ההקדמה. למה? למלך המשיח. קודם כל, יגיע משיח בן יוסף, ולאחר מכן יגיע משיח בן דוד. זאת אומרת שהחלוקה היא של שניהם. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הבנו טוב מאוד. מחר עשרה בטבת. זה היום? שבו נהרג עשו ונקבר יעקב. אמרה רבקה, למה אשקל שניכם גם יום אחד? אשקל שניכם יום אחד? והרי הם לא מתו ביום אחד? אומרת הגמרא, זה נכון, אבל לפחות הם נקברו. מחר הוא יום הקבורה של יעקב אבינו ויום המוות של עשו. היום הזה הוקבע לדורות כיום אבלות על חורבן בית המקדש, לא על החורבן, על תחילת המצור. רבותיי, עשור הבטאבס הוא פלא מופלה. עשור הבטאבס החל המצור בבית ראשון. בבית ראשון. מה אתה מתאבל על בית ראשון? מתי היה המצור בבית שני? בכ"ב בחודש ניסן החל המצור בבית שני. אם בכ"ב בחודש ניסן החל המצור בבית שני, מה אתה מתענה מחר בעשרה בטבת? אז מישהו אמר לי, בטח, אי אפשר לקבוע בכ"ב בחודש ניסן צום. זה מימונה. אתה תרוס למרוקאים את המימונה. אי אפשר. אז לא קובעים בזה תענית, גם רבנן הסכימו שלא פוגעים במימונה. זה נכון. אבל נקבע התאריך הזה עוד לפני שהרמב״ם נפטר. אם לפני שהרמב״ם נפטר, אז מה פתאום התאריך נקבע על עשרה בטבת? אומר החתם סופר, אתה יודע למה? פשוט מאוד. כי בעשרה בטבת יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו, ודנה אם השנה יבוא מלך המשיח, או השנה ייבנה בית המקדש. מחר הדיון. אם מחר הדיון, אומר החתם סופר, לכן אומר אבודרהם, שמטענים בעשרה בטבת גם בשבת וגם ביום שישי. למה? בגלל שמחר הוא יום הטעמיה, מחר הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן מה עתיד להיות. דבר שעתיד להיות מטענים גם בשבת. לכן מחר, תענית קצרה מאוד, בסך הכל 12 וחצי שעות, מתחילה ב-5 בבוקר ומסיימת ב-5 וחצי אחר הצהריים. 12 וחצי שעות של תענית. ננצל את היום הקצר הזה לתפילות ולתחנונים לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את הצום החמישי ואת הצום השביעי, ואת הצום העשירי, לשצון ולשמחה ולימים טובים. ונזכה בעזרת השם מחר, שהקדוש ברוך הוא יחתום אותנו, את כולנו, לדקות ולראות במשיח צדקנו במערב יומנו עומד.